שלום, בוקר טוב לכל הצופים בסרט שלנו, שמי ליאון ואני בא לחנות מצברים בראשון לציון בלישנסקי 8 באזור תעשייה. מחר יש לנו פה חנות שקיימת כבר מעל שנתיים וחצי ונותנת שירות ללקוחות הפרטיים שלנו ולחברות ההסעות שאנחנו עובדים איתם. אנחנו מגיעים עד בית הלקוח, משווקים מצברים היום שמותג מצברי וולטה ומצברי מוטלו עם שנתיים אחריות. מהשירות שלנו שאנחנו מגיעים את בית הלקוח ומחליפים את המצבר בזמן הכי מהיר, בשירות הכי נכון, הכי אמין ובמחיר הכי זול בשוק היום. אנחנו עובדים עם מעל 60 חברות כמעט הכי גדולות בארץ היום, ביקורי שקמה, גלובוס, מאיה טור, בון טור ועוד מלא חברות הסעות שמשתלטים היום על התעשייה של המצברים. הלקוחות שלנו מאוד מרוצים, אנחנו משווקים כבר מעל עשור את השתי סוגי מצברים האלה. יש לנו שלוש ניידות שירות שמסתובבות בכל הארץ, אנחנו נותנים שירות בכל מקום, איפה שצריך, לאן שצריך אנחנו מגיעים, עם השירות הטוב ביותר. אתה הלקוח שצופה בנו עכשיו, אתה מוזמן לכאן להגיע, לקבל את השירות הטוב ביותר, המקצועי ביותר. השירות שלנו מניע אותך. גם יש פה את הקפה הטוב ביותר והוא בחינם. ושי קטן, מתנה חלונות לרכב. לכל מי שצופה בסרטון.